לא, אנחנו עושים לפני. מה אתה עושה? Moving to my mark. סתום. מה מצחיק? הם פה, הם פה. מה זה? מה זה? מי זה השיכור הזה? יש פה אנשים, אחי. פתח את הדלת כבר. Got הנה הם some דוחפים, הם באים, הם באים, הם באים, הם באים. הם באים, החוצה הבא. החוצה הבא. אני עוד 2 מטר מהבוטים בגללך. אז רגע, אני אונס על זה, אחי. בטוב. bounce, little rat. אין לנו פלייטים, הרסת לנו הכל, יא חלילה. הבוטים הורגים אותי! Defending the site. חוצה הבא, חוצה הבא. חוצה הבא. חוצה הבא מלמטה. חילה. You will not surprise me again. Dropping ammo. זה אמיתים, זה אמיתים! הוא בוואן שוט, הוא וואן שוט, הוא שבור! Releasing creature drone. אתם מזיינים אותנו. Analyzed. Armor plate defenses increased. Your squad mate is in the gulag. ג'וניור, איך סתום, באלוהים. הנה, תעזרו. דאון. Releasing creature drone. בגוף. Requesting counter UAV. חזק אחוז שרמוטה, זה הבעיה. הם באים. איך הורגים את הג'אגרנט? יורים בו בראש או מה? אוי. עונה. Your squad mate failed their mission. They're headed נו, back מה to נעשה base. עכשיו? בוא נתחיל לראות בו. הם צנחו לנו על הגג איכשהו. הם צונחים על הגג. ג'אגרנט... מי רב שם עם הג'אגרנט? שחרר, יש פה מישהו. מישהו נכנס. Trespass on my territory? I don't think so. Moving in. Releasing creature drone. ניב לא יורה היי, על אף אחד, אחי. דאון, עוד אחד. Destroy the target. I've בדלת עדיין survived עוד פעם. worse. Loadout drop עוד inbound. פעם בדלת. איך יהיה יצא מלאגה? מאחוריך באים. Friendly buy station inbound. Location marked. אוי, הג'אגרנט ניב, אל תצא, ניב, בואי, אל תצא. ג'אגרנט יורד. New safe zone located. Deployable buy למה ניב לא מדבר? שגע אותי. הרגתי אותו. סמק, הייתי במיוט. אמרתי לך שהם עלו מהגג. תעלו עם אליאל. יופי. לא! אחי, הם דוחפים, נתקעתי. רגע. פה. ניב, לך שם. רד. מה רד? Your הורדתי squad מישהו mate עם is in the הזה, הורדתי gulag. מישהו עם רימון. They'll need to survive to redeploy. Frag out. אלוהים. אני נלחם לבד, יא מולך. בני זונות. תעלה לו מהצד השני, כן. וואי, מה אתה שם C4? שתוק רגע, שתוק. מה אתה עושה? שאתה כמה אנשים? Your squad יש שם פליי. בצד שמאל. ניב, ימין, שמאל. איפה יבן סויה? מאחוריך, תמשיך לה. ימין, ישר. הנה, הוא לא. פה עליי. תעצור. אמא שלך. הוא פה עליי, בתוך ישר, החדר, לך ישר. הנה, הוא פה עליי. ישר, לזה של אליאל. הנה מולך. צא למרפסת.